בסרטון הבא נדגים איך להשתמש באינלטור נייד בצורה הטובה והבטוחה ביותר. בואו נתחיל. שלום וברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. האינלטור נועד עבור אנשים וילדים במטרה להקל על קוצר נשימה ואסתמה. כדי להקל על המשתמש ניתן להיעזר במכשיר, הן בחיבור לחשמל והן באמצעות בטריות. הערכה בנויה משלושה חלקים. גוף המכשיר הכולל כוסית למילוי תרופה, כבל חשמל, וערכה הכוללת משאף לפה ומסכה למבוגר ולילד. והנה הוראות השימוש באינלטור. ראשית, יש להפעיל את המכשיר באחת משתי הדרכים, או באמצעות כבל חשמל המתחבר לתחתית המכשיר, או באמצעות שתי סוללות AA. לאחר שחיברנו את המכשיר, יש לקחת את הכוסית ולהניח בתרופה על פי המלצת הרופא. לאחר מכן, ניתן לחבר את המסכה. נחבר את המסכה או את המשאף לגוף המכשיר, ולסיום, נפעיל את המכשיר באמצעות לחיצה על הכפתור הכתום בחלקו העליון של המכשיר. שימו לב כי אכן נדלקה בתחתית המכשיר נורית בקרה ירוקה. בכדי לנקות את הכוסית בתום השימוש, יש לנתק את הכוסית מהמכשיר על ידי לחיצה על נורית החיווי ושליפת הכוסית כלפי מעלה. זה הכל, פשוט וקל. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.